אומר לפרוץ מסוגרו. מלכת, אשת רחבעם המלך, בנים לך? אבי יסרני ירובעם, לא אם אני ולא מלכה. דבריך מנשקים את כל גופי, כמו כידון משוח מור. תשמעי לעצתי מאחה? איך לא אשמע? שמי צמתיך כאשר לא ידע איש לבדרו. עיניי יוצאות לדעת אם לא חלום הוא. לכי לך מאחה. קולך אחר. וגם זקנך עוד לא צמחתי מקומנו. אך מעיניך מביטה אליי אהבתך, ובאוזניי עוד לוחשות כל המילים אשר אמרת לי בדרך יריחו. מאחה, לכי! ארוחות הערב בירושלים צחו לי הרבה, אך לא אמרו כי תגרשני. גופי כפרי בשל מאוד, ועסיסו חומק מבעד לקליפה. לא שמעת לעצתי! חכני ירובעם, חבק אותי, שים את שתי ידיך. מה לך כל השנים אשר חלפו? מה לך מלך? קח אותי בשתי ידיך. הכני, אל תחמול! גדף אותי ואת אבי. לעג בקוב, ספר זאת בשווקים. אך ירובעם חכני, כי גופי צמא מאוד. למה לא שמעת לעצתי? אני יודע כי תלכי, אין לך מקום בבית הזה! יושביו תמיד מחכים באורך רוח. אתה לועג לי לעג מר. ולכתך עוד נערה הייתי. ליבי היה צוחק מאוד. לא ידעתי ליל שחור ללא תוחלת. חלפה שנה, 2, ואנוכי חיכיתי ירובעם. גופי הבקיע את אורו ואנוכי חיכיתי. הרוח בכנפיו צרר סתומות מעבר לימים, אך אתה לא נמצא כאן ללטפני. בלילה הראוני חלומות מתרדמה. אורי סמר וירכי נמסו. אישה אני ירובעם בן נבט, אישה אשר שדיה רועדים, אשר אורה חלק, אשר שפתיה מלאות כענבים בעת בציר. אתה ישבת פתח בית להביט יום יום לכל דרכי ירושלים? אתה צפית אל הנגב לראות אם כבר דוהר הסוס, אם כבר נשמע הקול? אתה אסרת את גופך באזיקי ברזל, אתה ציווית על לבך להחריש, אתה ידעת לחכות. צא לחפש בשכם ובירושלים, צא לחפש בישראל וביהודה אם יש עוד אישה אשר ידעה חכות כאשר ידעתי אנוכי. אם יש עוד אישה אשר ידעה חכות וגם לשבת בתוך גוב גברים, בתוך חצר בה כל שואף חיים משחיז ציפורניו. האמת היא, עליתי משכבי המלך, נתתי לו בנים. לא ביקשתי כי תגידי. אני אומר, אתה הרמת יד במלך, יצאת אל עמים רבים, חלמת חלומות, אשר נשאו אותך אל ענני שמיים. אך אתה לא חיכית ירובעם, ועלה ציווית כי אמות, כי בטן עקרה תהיה לי, כי גבר לא יבוא
חיכי, אל תדברי עוד. לך אל עץ התאנה, וצווה עליו כי יחכה, ולא ישאיר עוד את פגיו. לך אל האביב, ואמור להם לבל יותירו אדמתם. אך ירבעם, אל תסב ממני את עיניך. דבר אליי. דבר אליי, ירבעם. ליל ביעותים ארוך היה כל השנים אשר חלפו. שמחה רבה בליל הביעותים, שמחה רבה יאמרו בעם. נאפופים אשר חנקו מתוך ארמון ורעלה מסכו בלב כל השומע. מה עוד סיפרו לכי רכיל השב מן הנכר? מה עוד סיפרו שעיניים על הגוף? מה עוד אמרו בעם הזה? אמרי כי שקר הדברים. לא שקר. אמת. לא אשקר כי לא ידעתי לשקר לך. בחרב זאת גם תצחק לי אהבתי שמורה. לא זורה ממנה קומץ. ומהו שזורה על כל מיטות ארמון המלך? מה שם קורא לזה בישראל? שמות רבים ניתנו לכל גזלה ושוד ומעל לתעתע בתמימי הדרך, אך לא ידעתי כי לזנות קורא בשם חדש. אני לא אעלה באוב כמו ממך. רגלי אינן פוסעות אל המתים במחשכי הלילה. אחי נפשי אם לא היא, שלחה לשון בתענוג זקנות בלות מאוד. אסי! אסי! אם יש אדם אשר ידע לחנוק את אהבות ליבו, היא האישה! היא האישה מאחר, תשמעי! וכי קריא על שני ברכייך לפניה, כי מגזע ענקיני, מגזע של את, לא תוכלי הבן. אתה שונא אותה כמוני! אתה יודע כי בין המתים היא מהלכת, לא בין החיים. אתה שונא אותה כי היא המרחיקה אותך מאנשים. היא שמחה ועליצות. אתה שונא אותה. אתה מצנף את ההולכים בחושך. הנושאים עיניים לשמיים. אתה יודע כי בתוך ליבה יש שיגעון. ולמה לא השיגעון בתוך ליבך? למה לא חיכית כדרך אוהבות? למה לא עמד בפני קסמי הארמון הזה? למה הסתרעת על יצואי הנצר השמן הזה? למה מאכל? למה? ליבך קטן ודל. אהבת אותי, אך כחלום הייתי בעינייך, ואת אינך חולמת חלומות. אם לא תקחי את החלום בשתי ידיים, תשכחי אותו כמו ששכחת אותי. לא שכחתי! שכחת! תחתיי הדליק את חמוקייך כתר המלוכה. לא, ירבעם! לא, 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 חי אסיר! האין איש על פני האדמה אשר ידע להשיב דבר? מה אשיב לך, ירבעם? אתה לא תובל לשמוע. האם אצעק? כי אהבתיך? האם אלחש? האם אתחונן בקולי? אהבתיך, ירבעם? אתה לא שומע. חוכמה זרה למדת במצרים. קומי מאחה. אל תשיתי את ליבך אל כל אשר אמרתי.
אין בה חשם. אנשים אנחנו, הולכים אחר תאוות ליבנו. טוב יותר לו קראתי אל האלוהים, אשר נתן לנו לב לחלום חלומות וידיים קצרות. עכשיו הייתה צריכה לעלות קרמלה. קרמלה סועדת את אימה שחלתה, כנראה במחלה, זאת אומרת, היא במצב קשה בבית חולים, אז קרמלה נבצר ממנה להגיע. אנחנו מאחלים לה מפה רפואה שלמה, ובפלאי הטכניקה מצאתי קטע מתוך חזרה שצולמה על הדמות שהייתה צריכה להביא היום, ואנחנו במקומה נצפה בווידאו שלה. יש לי בכסף. רצה מחתן אישה יפה. היא רצה לשוע לפריס. נסע לאמריקה. הוא פיזיולוג, מה שמטפל. אחר כך בת שלו נסעה לפריז. היא מחפשת את בעל שלה, הוא בבית סוהר. הוא עשה נשים מגוננים. אחר כך, אמא שלה נסעה לפריז. יש לה הרבה כסף וילומים. ובת שלה לקחה כסף ושלו. אחר כך, אישה שלו פה אמרה, אם אישה באמריקה מזדעזע. והיא אמרה שהיא רוצה גם להזדעזע. אז ככה, הוא מזדעזע שמה, היא מזדעזעת פה, וגם בת שלו מזדעזעת בפריז. תשמעי. צריך לשבת לדבר. לעשות שלום. את לא מבינה?
צ'וצ'לת, את מבינה? צ'וצ'לת, את מבינה? קריסטל ולקסיס. אלקסיס היא הייתה אישה מכשפה. עכשיו היא תווה. היא תווה. כמו רפת. פתאום אז זה דבר ממש. מי מאמין? איך אפשר מאמין? אני אומרת, צריך לשבת לדבר. לא לשמוע, לא להקשיב. אבל לדבר צריך. דווקא לא נשואה, אבל מהיום יותר לא נשואה. תשמע, אני רוקדת באליפויות דיסקו עוד לפני שהתחתנתי. בעלי ואני הכרנו באליפות דיסקו. הוא בא עם איזה טלרית מתלמדת מהבר, ונרשם באליפות הזוגות. ראה אותי, וואי, נתאהב אנושות. מאוד החמיא. חתנו. אחרי החתונה, הוא גילה שיש לי רשרוש בלב. הוא אמר לי, יותר את לא רוקדת, שרונה. אני לא יכולה, זה היה החיים שלי, האליפויות. הוא אמר לי, 2 לא תרקדי, נראה אותך בריאה, תרשמי באליפות. עוברת שנה, לא רוקדת. שנה שנייה, לא רוקדת. שנה שלישית, מתאמנת.
שאתה יודע שאני כבר כמה חודשים מתאמנת לתחרות הזאת. אני נכון. מאהבה. כשהתחתנו ידעת עליי שאני רקדנית? כשהתחתנו לא ידעתי עלייך שיש לך פרפור בלב. מה הקשר? מה הקשר? הקשר שאת לא הולכת. הקשר שאני דואג שאם יקרה לך משהו לא אסלח לעצמי עד סוף חיי. מצד אחד, החמיא לי. מצד שני, הגעיל אותי. אמרתי לו, אני הולכת ורוקדת, כי החיים שלי ברשותי. הוא מאוד התעצב בגללי. אני נכנסתי לחדר שינה, לבשתי עליי את בגדי דיסקו, הוא בא אחריי. את לא יודעת מה את עושה שם. אל תחנוק אותי. אל תחנוק אותי. הוא אמר לי, יום אחד את תדעי כמה אני אוהב אותך. לא היה לי כוח לזה. לקחתי את הטווס הכחול ושמתי לו אותו בפרצוף. זה טווס כחול שאח שלי אברהם קיבל מתנה שהיה לחנוכה מהמפעל. היפה בטווס שהזנב שלו אכל בכינה, והכתר על הראש של הטווס זה השמש. שמתי לו את הטווס בפנים! הוא עמד שם והסתכל עליי כולו מלא בדם וחתיכת זכוכית תקועה לו מתחת לעין והוא אמר לי יותר טוב לי שאת פוגעת בי משתפגעי בעצמך. די! אתה חונק אותי ככה! די כבר! וברחתי משם ועשיתי שוטטות בפרדסים שהוא לא ימצא אותי עד הערב. אני נולדתי לדיסקו. לא לנישואים. אתה מבין? ממש לא. מספר 22, שרון החולפון, לבמה בבקשה.
הרגשתי אותך, איך שהכרתי אותך, פשוט רציתי אותה. הרוב היחידי בתוך הג'ונגל מבטון, את השקט הנכון שמאפשר לי לישון. הרצון שלך להיות איתי גורם לי לחייך, להתחכך. את כמו סם שמשכך את הכאב בימים הקשים, בלילות הקרים, שאלת אם אני נשואה? לא, אדוני, אני... לא נשואה. בכלל לא. אני לשמחתי חופשית ועצמאית. שנייה שאתה מבטל לי ב3 חודשים האחרונים. לא, אני פשוט לא מאמינה. לא, די, נמאס לי. אתה הבטחת לי לפני שנה שתעזוב אותה, נמאס לי כבר. נמאס לי לשבת ולחכות, נמאס לי. אתה יודע מה? די, חלאס, נגמר. זהו אני. אתה מביט בי ברצינות, אתה אומר קצת סבלנות, אתה תמיד אומר לי שהכל יהיה בסדר. בינתיים יש לנו דירה קטנה של חדר לאחרי הצהריים, פעמיים בשבוע, לך זה נוח ונעים, ממש סידור קבוע. אבל אני רוצה שיום אחד בקורותי תבוא ותספר לי שסוף סוף קיבלת גט. אז ארקוד על מדרגות הרבנות, אז ארקוד על מדרגות הרבנות, ואני אפריע למנוחה של השכנים, ואחבק בחום את כל הדיינים, ואחסה בנשיקות את הבנים של כל
לי שכולם ירחמו על אשתך, אבל אני רוצה שיום אחד בכל רוטט תבוא ותספר לי שסוף סוף קיבלת גט. אז ארקוד על מדרגות הרבנות, אז ארקוד על מדרגות הרבנות, אני אפריע למנוחה של השכנים ואחבק בחום את כל הדיידים, ואחסה בנשיקות את הפנים של כל השמשים וכל הרבנים. אני ארקוד על מדרגות הרבנות, אני ארקוד על מדרגות הרבנות. אתה אומר חכי עוד חודש, עוד חודשיים, עוד שנה, אני יושבת ומחכה וממתינה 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 וממתינה. אני אפריע למנוחה של השכנים ואחבק בחום את כל הדיידים, ואחסה בנשיקות את הפנים של כל השמשים וכל הבנים. אני ארקוד על מדרגות הרבנות, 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 אני ארקוד על מדרגות הרבנות. להיות או לא להיות? הנה השאלה. מה נעלה יותר? לשאת באורח רוח חצי גורל אכזר, אבני מרגמותיו, או עם חמוש לצאת מול ים האיסורים, למרוד והקץ לשים להם, למות, לישון, ולא יותר בדעת. השינה הזאת תשבית מחוב הלב באלף הפגעים. שכל לכל בשר, הנה התכלית אליה יחשף אדם. למות, לישון, אולי לחלום. זו המכשלה. מה החלומות נראה בתרדמת המוות אחרי שננער חבלי העולם הזה? הנה המעצור, הנה הנסיבה לאורך ימיהם של יסורי אנוש.
כי מי יישא את שעות הזמן ולהגו? חמאס העריצים, בוזם של שחצנים, עצבת אהבה נכזבת, עינוי דין, ענות השליטים, וכל הביזיונות אשר צדיק ינחל, מיד חדל אישים, אימו במו ידיו יכול לפתור הכל, במחי פיג'ון אחד. מי זה ימשוך בעול? גונח. ממש חיים לעייפה. לולא מה דבר מה שאחר המוות, זו ארץ לא נודעת, אשר מכל באיה לא שב עוד הלך. זו המביכה לבב. עדי אשר נבחר צרות, שבעליל ניחוש של זולתן. וכך, מתוך הגרות, נהיה לפחדנים, וטבע האדם ועוז ההחלטה ילקו מחרונם של הרהורי הלב. לא עוד יעלמן התואר מעשה. אופליה היפה, זכרי עוונותיי בתפילותייך. אני לא עולה לבמה כרגע להיות איתכם כי הכנתי לכם הפתעה, אז אני מבקש שתבואו לשבת בתור צופים ואנחנו נראה יחד קטעים מקסימים מהשנה שעברנו. יגאל, צריך להזיז שם שהמסך יכול לרדת? צוות במה. סיימתי את התפקיד, לא? Gracias.
תרגיל בתשומת לב. אבל גם לימים דוקר, גם לימים דוקר, שעשו בשורח, שאת בחוץ שנים רצינו להיות ביחד תמיד מבוגרים לימים דוקר ויש מילים זה פשוט שאני בחוץ ואת בפנים אבל לא הבטחתי לך אף פעם גן של שושנים גן של שושנים רציתי לדעת ביחד אבל גם איך דוקר וזה עצוב בשקובה שלא לא יפתח שם לפני אבל אף פעם הבטחתי לך גן של שושנים לא הבטחתי לך שאני גם בירושלים וללבוש ולבוש עד עצם היום הזה לא הבטחתי לך גן של שושנים רצינו להיות יחדיו תמיד כמו זוגיונים גם לימים בוקר וגם להם יש עניינים וזה עצוב בשובע כשאני בחוץ ואתה בפנים אף פעם לא הבטחתי לך אף פעם לא הבטחתי לך אף פעם גן של שושנים רצינו לחיות תמיד ביחד רצינו לחיות ביחד תמיד כמו זוגיונים לא הבטחתי לך אף פעם גן של שושנים רצינו להיות תמיד ביחד כמו זוגיונים אבל גם זה יודעים בוקר יש עניינים וזה עצוב בשופע זה עצוב שאני בחוץ ועד שם בפנים אבל אף פעם לא הבטחתי לך גן של שושנים לא הבטחתי לך שנהיה תמיד מאושרים ונחיה ביחד אושר ויושר עד עצם היום הזה כמו זוגיונים גם לימים בוקר וגם להם יש עניינים וזה תמיד ידעתי להגיד את הדברים הנכונים שאני בחוץ כמה קוצים יש לשושנים אף פעם הבטחתי לך גן של שושנים
קורסים ולוקח פת, קחי מישהו לתוך הדבר הזה. כן. תצרי איתו משהו. ותתפתחי עם זה. תישארי עם אחד, תישארי עם אחד. מתחשק במים מן הבאר שביד אשתי, למלא את רצונו יצאו 3 גברים, מיראוהם בית לחם מהמאה והעלות, ולזה סיפרו בדרך מעשה גבורות. מים לדוד אחרי